אירוע שלם, הבובו לא זז, ככה. קודם כל, את הבובו שלי, שמה אותו על האוזניים. לא זז, אירוע שלם, הבובו לא זז, ככה יש כאלה שמסדרים יותר יפה. אני אוהבת כמה שמהר להיות מוכנה. בוא נגיד, אין זמן בחיים האלה. חצי. אני אוהבת שיש אחד ארוך ואחד קצר, תלוי ממש במטפחת, יש לה פה למטפחת פרנזים כאלה מעלפים. עכשיו לוקחת. אני רוצה שמזה לא יישאר לי הרבה, מותחת מפה, ומכניסה את זה כלפי מטה. מותחת. אני קשה לי ממש שבנות אומרות, אין דבר כזה לא להוציא ולהיות יפה. אין דבר כזה, את נראית חרדית, את מלא חברות שהן עוקבות פה, אמרו, וואלה נועה, זה לא יפה, די, עכשיו מותר לנו להגיד לך שאת תתחתני, יהיה אסור לנו להגיד לך, זה לא יפה, זה לא יפה. בנות, ברוך השם, תודה להשם, שאין יום שבנות לא מחמיאות לי על הכיסוי. עכשיו את זה אני מחביאה, זה ארוך, ואז אתם רואות שהוא ארוך, ואז כאילו יפה כזה, ועם הסמלה שלי, של שוס עיצובים. ויאללה, יצאנו לאירוע.